מחלת הפרקינסון היא מחלה ניוונית של מערכת העצבים המרכזית, הגורמת להשפעה ניכרת על איכות חיים של המתמודדים עמה. ככל שהמחלה מתקדמת, מופיעים תסמינים נוספים, ויש צורך להתאים את מינון התרופות והטיפול בהתאם לקושי התפקודי. על כך, בסרטון הבא. מחלת פרקינסון הינה מחלה ניוונית של מערכת העצבים המרכזית. רוב החולים רוצים לא רק לקבל תרופות, אלא הם פונים אל הרפואה המשלימה, המשולבת, שואלים מה עוד אפשר לעשות. אנחנו לא יודעים הרבה, אבל אני אגיד לכם מה אנחנו כן יודעים. אנחנו יודעים שפעילות גופנית היא הדבר הכי חשוב במחלת פרקינסון. איך הבן אדם ייראה עוד 10 שנים, תלוי בהאם הוא עשה פעילות גופנית. זה יכול להיות הליכה, זה יכול להיות ריצה, טניס שולחן, ריקוד, הראו למשל שפוקסטרוט וטנגו הם דברים שמאוד עוזרים במחלת פרקינסון. יש עכשיו נטייה לעשות תהליכה עם מקלות נורדים. מה עוד אנחנו יודעים על הטיפול המשלים? אנחנו יודעים שדמיון מודרך משפר רעד. אנחנו יודעים שדמיון מודרך משפר תנודות מוטוריות, משפר תפקוד מוטורי. דמיון מודרך הוא טיפול מצוין לכאב. דמיון מודרך צריך להינתן רק על ידי מי שיודע לעשות דמיון מודרך. יש עוד טיפולים שאפשר לעשות, למשל אקופונקטורה. אקופונקטורה משפר כאב. אנחנו לא יודעים אם אקופונקטורה משפר תפקוד מוטורי. רוב החולים שלי לוקחים מגוון אדיר של תוספים. אנחנו לא יודעים איזה תוספים הם טובים. אנחנו יודעים למשל שQOQ10 לא מעט את קצב התקדמות המחלה. קריאטין אולי הוא טוב למחלת פרקינסון. רוב הרפואות המשלימות ממליצות על קורקום. אנחנו יודעים גם שיש מזונות שיש בהם דופמין. דופמין זה החומר שחסר במחלת פרקינסון. למשל, אכילת פול. פול בקליפה שלו יש דופמין. כשמבשלים פול, הדופמין לא נהרס, כך שאפשר לבשל פול, להקפיא פול, וכשהתפקוד המוטורי לא טוב, אפשר לאכול פול. אבל צריך להגיד לרופא אם אוכלים פול, כי אם אוכלים כמויות מאוד גדולות של פול, זה עלול לשנות את התפקוד. יש גם צמחים כמו פטריות שיש בהם דופמין, ואם אוכלים מהם הרבה, שוב, צריך לשתף את הרופא. אנחנו לא יודעים לגבי רוב הרפואות המשלימות, אם הן עוזרות, מדיטציה, טווינו, שיאצו, כולם טובים. אנחנו לא יודעים במה לבחור, אבל מה שבטוח, צריך לשלב את זה עם פעילות גופנית.